איפרתי דמות מ-AI. נשבעת שאין מישהו שראה את הסרטון הזה ולא אמר לי שהדסה נראית AI. ובואו נגיד את האמת, הבחורה פסל. ואם סבתא שלי הייתה צריכה לעשות עכשיו את ה-voice over הזה, היא הייתה אומרת, מכוערת, פו, קופה. אבל רגע, בואו ננסה שנייה להתרכז ולדבר על הלוק המושלם שעשיתי פה להדסה. זה אחד הלוקים האהובים עליי, חד משמעית. אז כפי שראיתן, התחלנו עם חיטוב וחימום הפנים, זה נותן ככה מראה יותר טבעי, והשתמשתי ככיסוי עם הקונסילרים של Hourglass ו-Too Faced. פעם בעיניים הלכנו על מאט, הלכתי על גוונים די טבעיים, והייתי חייבת לתת טוויסט ולהוציא את הירוק הזה החוצה. אז משכנו אייליינר אדום, גם בשיא הפנימי, ותראו איך זה נראה. לא, זה להתעלף. נתתי עוד אקסטרה הערה מתחת לעיניים, סומק, יבשים וכולי, ובגדול אם אתן רוצות פירוט של כל המוצרים, תגיבו לי, אני אשלח לכם. לגבי התוכם, כי קיבלתי 9,000 הודעות, גוון 600 של מקאפ פוראבר, תברכו אותי אחרי זה. קבלו את האבטר, ה-AI, אני לא יודעת אפילו איך לקרוא לזה, אבל שמה בישראל זה הדסה, ואין יפה כזאת.